בסרטון הבא קצת חוויות, קצת געגועים לילד המתוק שהיית. תמיד עם החיוך הזה על הפנים והברק בעיניים. זוכרים אותך כילד, רץ ברחבי הבית עם האנרגיה הבלתי נגמרת, ממציא משחקים חדשים ומצחיקים. נכון, אתה הקטן בבית וכולם היו סוג של הורים, אבל היום הפכת להיות הבוגר והאחראי. מי ייתן והחיוך, השנינות והטוב לב ילכו איתך לכל מקום ויעירו עבורך את הדרך. הנה אני כאן, באתי לעולם לתת את הזמן. אהלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן, כולם נעים מאוד, אני מוכן. באתי להבין את הייעוד שלי, מה המטרה של הביקור שלי. אני רוצה להיות הכל, האם זה אפשרי? מי ילך איתי, האם זה אמיתי? והכל עוד לפניי, מולם רצים מהר מדי, הם מנסים לסמוך עליי, זה לא כדאי, איי איי איי. אז בוא נראה מה אני יכול ומה אני רוצה, ללכת על בטוח או על הקצה, מה שירצו או מה שארצה, צד מרצה או צד מרוצה. אני זה שעובד קשה, שמרכיב מיני מרכזי, וזה עייף, חזר ככה מהמעון שלו, שפוך, לא מקשיב, וזה נרדם בתנוחה מאוד מעניינת. בנימין! כלום. כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע, אני בוחר לברר מהלא נודע. יגידו 1, 2, 3, הנה זה בא, קודם גן יסודי ואז תיכון צבא, אתה תראה את העולם ואז תמצא תשוב. רגע. שלום. אולי גם אהבה תחליף עוד עבודה, ואם הכל כבר נקבע לי אז מה אקבע, תנו לי לגלות לבד, תעשו טובה. סודות כשאחר יוחז בידך, רק אני אשבר לאט, נצק בשמך כמעט כשאחר יצא. איך קוראים להם? לנסות לשנות כמה סדרי עולם, להשאיר חותם, להיות טובים כולם, ועוד גם וגם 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 להגשים חלום. הצליח ילדינו, הצליח סוכתנו, הצליח חגינו ומועדנו. אז אני שר והכל עוד לפניי, כולם רצים תמיד צבו עמנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא יגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא ושמים. אף אחד פה לא יעצור לנו את הזמן, אז יאללה תן גז, לא אכפת לנו לאן. כל היום בחום אבל פתאום הכל פנן, כי עוד שנייה סופה שבוא ייקח אותי מכאן.
שעתיים שינה אני קם כמו טיל גיל בתרגיל חם. אל תפיל עליי תיק, אל תדליק סתם. בוא כנס. אתה יכול להקשיב. ברשות תורה היקרים, ברשות כל הקהל הנפלא הזה. אשא מספר מילים על פרשת השבוע, לא על פרשת וישלח. פרשת וישלח היא הפרשה השמינית במניין פרשיות השבוע של תורתנו הקדושה. והיא עוסקת בהמשך קורות חייו של יעקב אבינו החל מהמפגש עם עשיו אחיו, דרך סיפור מעשה דינה ועד לפטירת רחל אמנו יצחק אבינו. פרשת וישלח נפתחת עם סיפור ההקמת של פרשת יעקב ועשיו. נמשכת עם סיפור מאבק יעקב במלאכים ושינוי שמו של יעקב לישראל. מגיעה אל צליעה בבשדות המרגש דרך עשיו ויעקב. פרשת השבוע ממחישה לנו עד כמה מרכזי ומשמעותי נושא המשפחה. בין 20 ל-30 איש במסע שאמור להתיש. אמרו שאסור להרעיש, אמרו זה אמור להמחיש. אתה לכאב אדיש? אני לא חושב על הסוף. עוד יום עובר ונחשף איזה בלוף. עוד יום עובר וקיבלתי אגרוף. וואלה כמן והזמן יחלוף. קח אותי וקח אותי וקח אותי מכאן. קח אותי וקח אותי. עוד אחד. חיבוק, חיבוק. לנו את הזמן, אז יאללה תן גס, לא אכפת לנו לאן. כל היום בחום אבל פתאום הכל פנן. כי עוד שנייה סופה שיבוא ייקח אותי מכאן. אף אחד פה לא יעצור לנו את הזמן, אז יאללה תן גס, לא אכפת לנו לאן. כל היום בחום אבל פתאום הכל פנן. כי עוד שנייה סופה שיבוא ייקח אותי מכאן. רגע אסור לשחק בכדור